שלום, ברוכים הבאים לסרטון. היום הגענו ל-1,000 שקל ושקלים. הגענו ל-1,000 סאבסקרייברים. כל אחד מזה זה סאבסקרייבר. אתם רואים את עצמכם? זה אתם. הנה, זה אתה. זה כולכם. זה את. אז היום אנחנו הולכים לקנות 1,000 שקל כרטיסי גירות. בשקלים. לא, אני צריך לספור. רוצה שאני אספור? ספור קודם, או שאתה רוצה אני אספור, תביא לי. כמה אתה יכול לקחת? אתה יכול לקחת עוד כמה? תביא לי, אתה רוצה להביא לי עוד כמה? כן. מה להביא? יש לי 1,000 פה, אתה לא יכול לקבל 1,000. אני יכול לקבל 2,000, אבל זה לא ספור, בוא. אנחנו נספור. 50 בינתיים. סופרים, יש לנו פה 100. תראה, אחר כך כרטיס ראשון, לקחנו את זה ב-50 שקלים. פה יש 400 בשקלים. אוקיי, שרה הולכת לבחור. אני רוצה את כל שאר ה-50, אז רולטה, אספס וסופר 8. למה? אנחנו פשוט נגיע עד... אנחנו ניקח... לא, מכונת המזל ומזלות, כאילו. תעשה בלייק ג'ק. כדורסל. תקע ספת, זה ה-25. בורח מהעבודה, עוזב אותו. תודה. מהם טוב. אז בינתיים קנינו ב-500 בשקלים, נשאר לנו 500 פה. ותראו מה קנינו ב-5... הם היו ממש נחמדים, הוא אמר, הוא ייקח עד 2,000, אם שמעתם בסרטון. אז... כשנגיע ל-2,000 נעשה את זה עוד סתם לא. אתה יודע כמה זמן לקח לי לאסוף 1,000 שקלים? זה לא היה קל. זה המקום השני? Oasis ו-007. תודה רבה. טוב, חזרנו למקום, איפה שהם שונאים את אשר, ופעם שעברה צעקו עליו. טוב, הפעם ממש נחמדים, אולי כי לא עשינו 10 אגורות. תודה. זה עוד אור, כמו שעבר זה היה 200, אני מביאתי לו 20. אשר, מה אמרת? עשינו מגה כסף! וואו! אני צריך מגה כסף. זה מה שיש לי. אתה רוצה שאני אספור לך או ש... אוקיי. תודה רבה. תודה. I'm my favorite pink. מגה כסף! מגה כסף! אוקיי. היינו שם, עברנו לפה. הוא רוצה לקמות 12 כרטיסים של 5. וואו, my wallet's in the bad pocket. תראו מה זה, נצלם רק את השם. וואו, בוא נראה. וואו, איזה יופי. ביקש 12 מזלות. מה אתם עושים? אנחנו... ביוטיוב. כן, מצלמים סרטונים בקנייה בשקלים. זה ה-1,000 סאבסקרייבר ספיישל. וואו, תקבל משהו יפה. כן? אתה חושב? יואו, בוא נקווה. וואי, איזה יופי. אני גורד את זה ככה. 10? עוד לא חתכתי את זה. אוקיי, סך הכל, כמה אלה עלו? אשר. 120. 120, אז 120 בשקלים. אז הגענו ל-820. עוד... וואו, זה יופי. שאני גרתי את זה ככה, בלי... כן, בלי לחתוך אותם. תודה רבה. יאללה, אז אשר אומר שיש עוד 180. טוב, מה אתה קונה ב... שלום. אז אולי אני... שלום. קרה בבקשה ומאזי קארו. קרה. אוי, סליחה. בשקלים? נכון. לא יהיה לך חסר עודף בחיים. גם בסדר גמור. אני לא יודע כמה זה. יש לך תעודת זהות בבקשה? לא הבנתי, הכל... כל מה שאתה רוצה פה זה בשקלים? לא, רק רוצה 2, 50 ו-30. אז הוא רוצה ב-80 שקל. זהו.
זהו. לא עוד, לא עוד שקלים. לא, 80 שקל. שני כרטיסים. קרה, קרה. לא, קרה ומתי קרלו אמרת? כן. אבל את השחיות אני לא אוהב לך בשקלים. יופי. כספת, קסינו ובלאקג'ק. לא, אין לי בעיה. כספת, קזינו ובלאקג'ק. בלאקג'ק. אז עוד 10 שקל. יאללה. אתה רוצה? תגיד שלום. שלום. עכשיו יראו אותך. יאללה, תודה רבה. הבחור ממלך המזל נתן לנו גם את אלה, הוא אמר יש לכם שקלים אבל אין לכם בזהב, מטבעות זהב, שזה ממש חמוד, אבל הם חלבים ואשר ואני לא אוכלים חלבי, אז אנחנו, אני אתן את זה, שנשלח את זה בדואר לאחד מהסקרייברים. באמת, אתה רוצה? כן, אני אשלח את זה עם מטבע למי שמנצח לסאבסקרייבר, מי שמנצח על הסרטון הזה, מי שמנצח במטבע של החמש לירות האלה, אז הוא ינצח גם. מה צריך לעשות כדי לנצח? סאבסקרייב ותגובה. סאבסקרייב ותגובה? ולייק. גם תנצחו. תנצחו בזה וגם במטבע של 5 לירה אומרים? לירות. 5 לירות. תודה. עץ המשאלות. אוקיי, עכשיו נעשה את זה כמו באתגר הלוטו שעשינו. בוא נבחר אחד כרטיסים. אני רוצה את זה. זה 100 שקל. 100 שקל. אז אני אקח... אז את צריכה לקחת משהו ב-100 שקל. אני אקח את שני הקרי האלה. שני הקרי. את ה-50 וה-50. יאללה. אני רוצה... אני אקח מגה כסר. שזה כמה זה? עוד 100. עוד 100? אוקיי, אז אני אקח 20, 40... 60, 70, 80, 90, 100. אוקיי. וואו. אז אני אקח את כל, את כל המזלות. 60. 25, 25 זה 50. 65. קח אחד של 5. הנה. אוקיי, אז אני אקח, אוקיי. 65. אני רוצה לקחת את 200 קרלו לפני שתיקחי. מה זה? כמה זה? 60. 60? שוב 60? אוקיי. אז אני אקח את ה-50, יש לנו 10? הנה, 60. אוקיי. אני אקח רק כספת, זה 25. אוקיי, 25. אני אקח את ה-20 ואת ה-5. אוקיי. אני אקח מכונת המזל. 40. 40. ואני אקח את שני ה-20 האלה, 007 ובלאקג'ק. אוקיי, אז אני אקח קינג, אני אקח 2 של אלה. 40? אבל אני רוצה לקחת אחד של... טוב, אז אני אקח 50. זה. אוקיי. אני אקח סוס מנצח. ואני אקח קזינו, עם אותו דבר? כן. קזינו. ואחד ניקח את שתי אלה ואחד ייקח את הסופר 8. אז מה? יש לך רוב של ה-50, אז אני אקח את הסופר 8. אוקיי, נכון. אז אני אקח את שני אלה. אוקיי. טוב, אני מתחיל עם משהו מיוחד שהוא הביא לי, שהוא לא הפריד את זה. בוא נגרד. כן, אני חושבת שלי יהיו המנצחים, כל הרמה היפה הזאת. כן, כן, כן. אוקיי, בוא נראה אם הבתולה היא המנצח. בתולה, בתולה, בתולה. ב-50 שקל, אריה, תלה, קדי, תלה. בתולה, בתולה. אוקיי, לא ניצחנו, בוא נעבור ל... וואהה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 ה
בתולה הקרב, מזניים, מזניים. אריה, לא הצלחנו באלף, אוקיי. אולי קצת מטבע יותר טוב. אז עברנו לשור. שור, דגים, דלי, דגים, קשת, דלי. עוד אחד שלא נצח. וואו. אוקיי, כן, כן. את רוצה באמת שינצחו? אני רוצה שרק שלי ינצחו. כן? אוקיי. אם הקול שלך ינצח, זה בסדר. אז אני מקבלת את ההפרש, שזה הקול. אוקיי? אוקיי. תלה, בתולה. הוא אמר אוקיי במצלמה. בתולה.
קשת. אוקיי, ארבע ברצף לא ניצחו. בעיקרון הם לא ארבע ברצף, כי זה 35, 36, 40, כן, הם במשורה אחרת. אוי, עכשיו זה מעצבן, אני רוצה שהוא ינצח. למרות שכאילו, אני רוצה שהוא ינצח. את יודעת שאני מנצח רק במזלות לי, ואת לקחת את המזל ג'ני, אז... אני פשוט רוצה שאני אנצח ביותר. גדי, תלה, תלה, כן, את יכולה לתת לי לנצח קצת. גדי, תלה, תלה. בתולה, אוקיי, עוד אחד שלא נצח. כי יש לנו, כולם הם סכומים גדולים של 100. אוקיי. אם אתה נצח בסכום אחד של 200, זה מגניב. כן, אם אני נצח בסכום אחד של 100 פה. שווה את זה, או ב-100. רק 100, זה חייב להיות שנחזיר הכל. מאזניים. תראה קודם את הכזה. 250. אוי ואבוי. זה יותר מדי. דגים, תלה, תלי, מאזניים, תלה, דגים. לא! וואי, זה ממש מעייף. אני כל כך מוכן שתעשי את קרה במקומי. אוקיי, תלה. תלה. רגע, סכום. גדי, לא, אני לא עושה סכום קודם. גדי, תאומים, תלה, תאומים. מה? עוד פעם לא הצלחנו. ב? 10 שקלים? באמת? באמת? תאומים? זה קמצנים. אוקיי. 10 שקלים הם לא יכולים לתת לנו. 100 שקל של מזלות ולא ניצחנו בכלל. אוקיי, פה זה 20, אולי ננצח. הקרב, סרטן, הקרב, הקרב, הקרב! כן? כפול! באמת? כן, קיבלנו 40. נו, מה אמרתי? שפה ננצח. אוקיי, אז קיבלתי 40. מכל 100 בינתיים רק קיבלתי 40. טוב, יאללה, עוד 60 שקל. עוד 20, עוד 20, סרטן, סרטן, לא, מוסיים, סרטן, עוד 20, 60 מתוך 100. אז נשארנו 40 שקל, יאללה, 40 שקל. וואו, זה מגניב שכל אלה שבלמטה דווקא מנצחים. כן, כל הלמעלה. כל הלמעלה נצחנו. לא הפסידו, לא ניצחו. סרטן, סרטן, אריה, תאומים, לא ניצחנו ב-200, אז מה ניצחנו פה? 60 מתוך 100 שקלים. 60, כן. שתי דברים עם... פינצרים. הקרב וסרטן. טוב, יאללה, תראה. איך אני עושה את זה כדי שהם יראו? אני צריך לגרד עם היד ככה. טוב, יש לנו פה... לא, אוקיי, אני צריכה למצוא 4 של... הכל שיהיה 4 לבבות? לא, 4 מספרים אותו דבר. 4 מספרים אותו דבר? כן. אז אלה בכלל לא. אוקיי. 10, 7, 10, 10? רוב יהיה לא. אז תמשיכי לגרד. טוב. לא ניצחנו ב-600 שקל, שוב לא ניצחנו ב-600 שקל. אני אעשה קודם את הכסף. פה יש לנו 150, כרטיס שעולה 50 שקל, בוא נראה ננצח. 877? לא! טוב, יש לנו פה... אומייגאד, אשר. 50,000! שכנראה אנחנו הולכים להפסיד, בוא נראה. זה לא היה שלנו מלכתחילה. נכון, ולא, לא ניצחנו ב-50,000. הבא, יש לנו פה 50 שקל. יותר רגני שאני אנצח, כן? כן, אז יאללה, בוא נראה. אפשר לנצח ב-50. כן, אפשר להחזיר את הכסף, אבל אני מקווה ליותר. אז למה את מגרדת את הכסף קודם? מגניב. לא ניצחנו ב-50 שקלים. טוב, נעשה עכשיו קצת כמה כאלה. יש לנו פה מלכה, מלך מלכה 2 ומלכה. זאת אומרת שלא ניצחנו ב-100 שקלים. יש לנו פה עוד 100 שקלים. בוא נראה. 9. לא. לא ניצחנו גם פה. ממשיכים הלאה. 500 אלף שקלים. כן, זה יכול להיות. כן, נראה לך? כן. בוא נראה. הרבה כרטיסים מנצחים בחמש. 4, מלך 8, מלך וג'אק. לא. עוברים הלאה. יש לנו פה 7, 2, מלכה, 7, 3, לא ניצחנו פה. אה, נראה לי, יש לנו מספרים בין לבין? לא. אוקיי, לא ניצחנו ב-50,000. אני מקווה שאשר רואים את זה כשאני מגרדת ככה. כן. כן? כן, בסוף, אם בסוף... בסוף אתם תראו. טוב, 8, נסיך, לא יודע איך לומר נסיך, זוכר? נסיך, כן. נסיך. 500,000, לא ניצחנו. אתם רואים, אני מרוויח משהו מהסרטונים האלה, אני לומד עברית. אז תודה רבה, זה יותר טוב מכל הכסף שאני מפסיד. נכון, פה לא ניצחנו ב-75 שקל. אוקיי. חברים, יש לנו עוד שני שורות, אני לא חושבת שהכרטיס הזה מנצח, אבל בוא נראה. עם האטיטיוד הזה. 7-8. אז מי מנצח? לא ניצחנו ב-25... אתה... אוקיי, אבל אתה יכול לגרד עוד אחד, כי... שיהיה עוד אחד פה. אה.
לא, זה לא. לא, אין לי עוד אחד. אבל את יכולה להגרד עוד אחד, כי אני גרדתי ב-100. איך יכול להיות? אז תגרדי עוד אחד. אני גרדתי ב-100. זה לגמרי כרטיס מפסיד של 50 שקל. אני הולכת לעשות כרטיס של בלאק ג'אק עכשיו. אז אלה קלפים שאני צריכה... אני צריכה למצוא את שניהם אשר? לא. 9 ועוד אחד יש לי פה... 17. אז לא ניצחנו פה. כן. ב-2 יש לנו... לא, 2 ונסיך, נסיך, נסיך ו8. אה, זה בלאקג'אק, נכון, אז 17, 12, 18, ולמש 20, נכון, לא 21. אז את צריכה בלאקג'אק כדי לנצח. אז לא ניצחנו ב-250, ואחד אחרון, אחד אחרון, בלאקג'אק, יאללה. לא. אוקיי. עוד אחד של 20. עוד אחד של 20 ואחד של 10. אוקיי. כי אני עשיתי של 100. בסדר, אז מה אני עושה פה? מגרדת כמה? אני אוהב את הכרטיס הזה, אני לא יודע למה. תסביר לי. אני רק צריך למצוא, זה ברור, זה בשם. אז הוא זוכה. אז זוכה כי הוא בוחר. אז אני מגרד עם טרס, אז אני נצח. אוקיי, אז יאללה, בוא נראה. נתחיל. נתחיל בזה. אני ניצחתי. מלך. מלך. וואו. מלך. לא, זה שוב מלך. למה אני חשבתי שזה אס? אני ממש התרגשתי. מלך. אס אחד זה מספיק טוב. טוב, בוא נראה במה זכינו. פה יש לנו, ניצחתי ב-20, אז כאילו החזרנו את הכסף. כן, אז בינתיים אני ניצחתי ב-60 ואת ניצחת ב-20. אוי, טוב, האחד של 10 שאני אעשה זה הגדי. גדי, מזל גדי. מזל גדי. אתם כבר ראיתם את המזלות? בוא נראה מה יקרה. אני לא מקלט, תעזור לי. גדי, גדי, שור, דגים, שור, דגים. אז כמה הפסד? הפסדתי, לא ניצחני באלף. אוקיי, אז עכשיו את במינוס 1,000. אוי, טוב, אשר מנצח. אוקיי, תורי. אני אעשה 2 של... יש לי עוד כרטיסים. בסדר, נזיק את המצלמה פעם. אוקיי, אז אני עכשיו מנצל במזל בתולה. דגים, מזניים, דגים, הקרב, לא ניצח ב-500. והבא, גדי. אריה תלה, אריה תלה, סרטן, עוד אחד שלא נצח ב-50, אוקיי. כדורסל. משחק משחק. ככה? את קיבלת. 82. שלך זה 82, הם 98, 96. אז לא ניצחתי ב-1,000. כן, אוקיי. שלי 72, שלהם 85, אז לא ניצחנו. אני צריכה... תראה, את מזיזה את זה באמצע שלי, כי זה אני... תראו, לאשר יש מיומנות, שלי אין, אני לא עושה את זה הרבה. 90 ו-94, ואחרון, לא! אוקיי. מה זה כל זה? זה הכל. אוקיי, סופר אייט. בוא נגיד. מה אני מחפש? 88. וואי, 88, 75! וואו. מה? כן. וואי, זה לא פייר, אתה ממש מנצח עכשיו. כן, כן, כן. כן, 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 זה נכון. אתה יודע מה? מה? כן. וכל השאר לא ניצחו, לא נראה לי שאפשר לנצח בעוד 25. אבל, מה שכן ניצח. 88, 75. אז הגעתי ל-60 ועוד 75, אין לי מתמטיקה. אין לי מתמטיקה. כן. או עברית, סתם. 60. אוקיי. נראה לי שאני, אני חייבת לנצח פה עכשיו, נכון? אני חייבת לנצח. 135! ואני ב... 20! לא משהו. אוקיי. טוב יאללה, בוא נתחיל, אנחנו עושים את זה שוב. חייבת לנצח בקרי הזה. אוקיי. איך זה עובד? אמור להיות לי פה 4, כאילו 4-8? יש לה, כן. אז זה כבר לא מנצח, אז לא זכינו ב... 150. כן, את לא צריכה לגרד את כל התנאה, אבל... כן. מתי שכבר יש לך... 10. 10, 10? 10! 9, אוקיי. יכול להיות שיהיה לי עוד 2? כן, 10 ו... כן? כן, עוד אחד. לא ניצחתי ב... טוב, ברור. אוקיי. זה 1,200. טוב, הבא. יש לי פה 4. לא, אני רוצה לנצח ב-1,200, זה יחזיר... אז... היום אנחנו צריכים רק ניצחון אחד של 1,000, להחזיר את כל הכסף, נכון? לא. עוברים הלאה. יש לנו פה 4. So it doesn't matter what suit. לא. מלכה, מלכה. אבל המלכה זה לא משנה, כי זה... מלכה, מלכה, 10, לא. 10. ומלכה. מלכה. לא זכינו בפה, פה למעלה 75, ופה 25 אלף! יאללה, עוברים הלאה, יש לנו פה את ה-7. אז... 5.
חמש? לא, זה כבר לא. אוקיי. לא זכינו ב... אומייגאד, 50,000. חברים, זה פשוט עצוב. אני פשוט רואה את כל מה שאני לא זוכה. אוקיי, יש לנו פה 4, 5. הכרטיס הזה מנצח, תגיד לי. אני ניצחתי בו. מלך, 3. לא זכינו ב... או ניצחתי ברביעי. הם לא יכלו להחזיר לי את הכסף. 6. או, 6. 6, נראה לי שזה מנצח. כי הם כל כך קרובים אחד לשני. כן. 6? 6? מלך. מלך! לא זכינו ב... שוב, לא יכלתם להחזיר לי את הכסף. 8. אוקיי, יש לך פעם, שתי צופים. לא, 8! לא! די. טוב, פה נראה לי זה היה בכוונה. הם פשוט רוצו להכאיב. אוקיי. טוב, יש לנו פה 3. מלך. ו6, זאת אומרת, כבר לא ניצחנו ב-600 שקל, וכואב לי עכשיו לגרד כבר. כן, נסיך. אני עושה אחד של... נסיך? מלכה, נסיך, ו... מלך. קיבלת... לא קיבלתי 500,000. הרבה כרטיסים. וואי, אני לא יכולה לגרד, אני עשיתי טיפוס, אני טיפסתי אתמול וכואב לי. 6, 5, כן. אני מנסה את זה עם יד שמאל. כל ה... 8, 3. את מבינה שאני עושה סרטונים כאלה, זה workout, זה קשה מאוד. וואי, זה כואב. כן. 6, 5, 4, 3, 2, 1. אה, 3, 3, 4, 5, 6, כמעט, אם היה לך 7, היה לך straight. מה זה משנה? זה לא עוזר לי פה. וזהו. וואו, זה פשוט עצוב. עוד אחד. כל הספורט הזה, שתי הקרי לא ניצח. אוקיי, בואו נעבור ישר לכרטיס הכי גדול שלנו. מגה כסף. נראה לי עשיתי ג'ינקס לעצמי. מגה כסף. וואו, חברים, זה כרטיס של 100 שקל. כרטיס שעולה 100 שקלים. אנחנו צריכים להחזיר ממש. אוקיי. אוקיי. 37. אוקיי, בוא נראה. האם יש לנו 89? לא, אני רוצה לראות. אוקיי, תגיד לי אם יש לי. אוקיי. 65. 75. 82? לא. 34. כן! 200! לא, אני לא גאה בך. אני קורא אותך. לא, די, זה לא פייר. אני אזכה באיזה 500,000, אתה תראה. 29, 64. בסדר השם, אם אני אזכה ב-500,000. 60, 73, לא. אני יכול לנצח ביותר. אתה כבר ניצחת. 70, אפשר לנצח פעמיים. אל תהיה גרידי. 23. לא, אני רוצה לנצח ביותר. אנחנו צריכים להחזיר את הכסף. 55, תמשיך. אין. אני אגיד לכם. 86? לא. 24? לא. 22? לא. 39? לא. 45? לא. 95? לא. 94? לא. 200 שקל! וואו! הגעתי להרבה. לא אוהבת אותך. 275? 200? I don't like you. 295? סתם, אני באמת שמחה, כל פעם שאתה זוכר. 335! ואני זכיתי ב-20! נכון, פעם שעברה ניצח, שעשינו את זה. אתה קורא אותי, זה לא בסדר. אוקיי, יאללה, ממשיכים, אני עושה מזלות. או, מזל דלי, אני תמיד מנצח. ויש לי פה דלי ותאומים. אז יש לי פה אריה, אוזניים, סרטן, אריה. וואי, קשה לגרד את זה. תעשי עם המטבע הזה. כן, נראה לי זה יותר טוב. או אולי אחד של 10 אורות. כן, לא, זה יותר טוב. של 10 אורות זה יותר טוב, נראה לי. לא, זה היה טוב. אוקיי, לא זכינו ב-200. עוברים הלאה. אולי 10 אגורות ננסה. זה יותר טוב. אתה אומר שזה יותר טוב. כן. אוקיי, תאומים, שור, דגים, דגים. עוד אחד, עוד אחד. עוד אחד של שור. כן, לא. גדיל לי שור. לא זכינו ב-50 שקל. אוקיי, תורי. וואו, אני עשיתי לעצמי, מה זה קרמרה? אוקיי, אני עושה של 5 רק, של נשיקות. אני אוהב את הכרטיסים האלה, הם נראים ממש יפים. זה ממש חמוד, זה כרטיס מאוד חמוד, אני גם אוהבת. קשת, כוכב, קשת ו... קשת! לא נכון, לא נכון. וכמה? וכמה? איפה זה? 5! טוב, עכשיו אני ב... די, זה נפה. 340. זה מעולה. טוב, איך הכרטיס הזה עובד? תסביר לי. לצרף צירוף את זה, אחד מהצירופים האלה. אוקיי. ואנשים ממש אוהבים את הכרטיס. איפה שכתוב צירוף מנצח? יש לנו פה... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115,
273 1 3. יאללה, בוא נתחיל, נעלה את זה טיפה. צורף ראשון לא דומה. צורף שני גם לא דומה. גם זה לא דומה. זה גם לא דומה. רגע, 2 7 7. לא, אני לא יכולה, הלב שלי 1 5. וכמה לא זכים. איזה הפסד. וואי, מישהו כבר צוחק עליי. זה באמת, זה חייב להיות בדיחה, אני לא יכולה ככה. אוקיי, אני אעשה עכשיו סוס מנצח. ובגלל השם זה יהיה מנצח, סוס מנצח. נראה לי בחרת איכשהו את כל הכרטיסים המנצחים. וזה לא, וזה לא. איך אתה יודע אם הם מנצחים? וזה לא, זה צריך לעקוף אותו. זה צריך לעקוף אותו, הוא צריך לעקוף אותו. הוא עקף אותו, באמת. לא, זה מהשורה השני, הם אותו באותו מקום. גם לי היה פורס. זה עקף אותו וזה לא, הוא לא עקף אותו. אז זה לא מנצח. אוקיי, תורך. כן, ככה אני מרגישה כל פעם. רולטה? כן, יאללה, המספר שלך. ואני פשוט צריכה למצוא מספר אחד שדומה לשלי, נכון? כן. יאללה, טוב, זה די, נראה לי, אני די מובן. טוב, מה המספר שלי? זה כרטיס של 50 שקל. זה קל, 1. 1. אוקיי, רק תמציא מספר 1. טוב, 10, שזה לא 1, 27, גם לא. 7, 14, 28, 11, 22, 23. לגרד כמה אנחנו מפסידים או שלא צריך? אם את רוצה. 2, 15, 4. די, אני חייבת לזכות במשהו, לא? כאילו, לפי, like statistically, אני חייבת לזכות במשהו. בחרתי את כל הכרטיסים הלא טובים איכשהו. איפה 3, 19, 06. די, די. אלוהים. לא! איך יש לנו כל כך הרבה כרטיסים של 50 שלא מנצחים? הגעתי למכונת המזל. איך? אוקיי, מכונת המזל. מה עושים? זה כמו סלוטס, איך אומרים? עדיין לא יודע איך אומרים סלוטס בעברית. סלוטס בווגאס. בווגאס. שזה אף פעם לא משחקים, כי זה הדבר הכי גרוע. גם פה כנראה זה הדבר הכי גרוע. כי צריך 3 אותו דבר. ואין 3 אותו דבר. ואין 3 אותו דבר, ואין אפילו 2 אותו דבר. אז זה כרטיס, עוד לא. יש לנו עוד אחד אחרון, בוא נקווה. את מקווה בשבילי, תודה רבה. קצת. הוא לא ניצח. קצת, כאילו, טוב לי שאתה מחזיר כסף. מצד שני, אני מעדיפה שאני אגרד. אורייסס! בחלק הלמעלה. חלק הלמטה זה, לא, כאילו, חלק של המטוס. כאילו, של המטוסים. אוקיי, עץ. לא מטוס. מבזר, אני למדתי מה זה. לא מטוס. משקפיים. מבצר. אומייגאד. אוקיי, עוד אחד. נראה לי שעדיף שאני פשוט לא אגרד, כי אני מרגישה שאני מפסידה בשבילך. אס זוכה, קינג בוכה. יאללה, בוא נראה. אני ממש אוהב את הכרטיס הזה, כי זה ממש קל לראות שהם מפסידים. מלך. 4-5 מלכים ברצף, ממש מהר. אוקיי. נפסדנו. כספת, הבנו כבר איך זה הולך. אני צריכה למצוא 7-4-2-3. 7-4-2-3. יאללה, בוא נתחיל ב-3. זה לא זה. זה לא זה. לא זה. פה זה 2. פה זה 3. ואחרון חביב, 7-4-2. אל תעשו לי את זה שוב. לא! אני שונאת אותו. כן. לב שלי! אני שונאת את הכספת הזה. אוקיי, בוא נראה מה אני אנצח בכספת. אם אתה מנצח בכספת, די. 3-9-3-4. אוקיי, בוא נראה. 3-9-3-4. 3-9-3-4. מה? 100 שקל! אתה רציני? למה נתתי לך לגרד בכלל? 3-9-3-3. וואי, חשבתי שאני אנצח בעוד 200. זה לא מעבר! 3-8. אני שונאת את כל הכרטיסים. ניצחתי ב-100, אבל זה טוב מאוד. מה אם נעבור את ה-1000 בסרטון הזה, אבל? וואי, זה יהיה ממש מגניב. אני אמר את עצמך אם לעבור. טוב, קזינו, איך זה עובד? תביא? קזינו, זה אותו דבר כמו רולטה בעיקרון. יש לי פה משהו? כן, צריכה למצוא איפה נפל. 31. 31? מה עם כל השאר? לא משנה? כל השאר לא. אוקיי, אני צריכה למצוא פה 31? כן. יאללה, בוא נתחיל. 1, היינו צריכים את זה פעם שעברה? כן. 29, 36, 26, 3, 28, 5,
36 יש לנו 38, לא, אין לנו 20, אנחנו צריכים 3, 20 אין לנו, 69 אין לנו, 62 אין לנו, 10 אין לנו, 9 אין לנו, 67 8 אין לנו, 48 יש לנו ו 41 אין לנו. אוקיי, עכשיו מאות סוסים, 2, 5, 12 ו 7, לא, 8 ניצחון הראשון שלי במרוץ סוסים. מה, כשאתה 8? כן, זה הבחירה שלנו וזה הסוס שניצח. 8 ניצח ב-50 בכרטיס של 30. איך שיש לי מזל היום, זה אומר שאני חייב לגרד כרטיסי גרוד, אבל שרה, אני לא אתן לך לגרד אף פעם. אוקיי, איכשהו בחרת את כל הכרטיסים המפסידים. אוקיי, ולא ניצחנו קוביות, ובבלאק צ'אק. בלאק צ'אק. 3, תראה, זה הכרטיס הזה, זה 4 כרטיסים באחד, יש להם 13, אולי אפשר לעבור את זה. חבל לך שנתת לי את כל הכרטיסים של ה-50. 11, את בחרת אותם. חבל. 12, אבל אם אני הייתי בוחר, האמת הייתי מפסיד. היית מנצח. לא, סתם. אז לא עברנו אותם. אז זה כן ניצח ב-50. אוקיי, כך. אני אעשה 2 עכשיו, את 2. נתחילים לשיקות, הוא ממש חמוד, קנינו אותו פעם בחיפה, זה הכיף. בוא נראה מה יש לנו פה. כן, מצאתי מרות בחיפה. פרח. קניתי אותם 2 ברצף היום, אז אם אפשר... פרח, כמה יצרה? 2 או 3? 3. ברור. די. אני קניתי 2. זה לא יפה. אני קניתי 2 ברצף, את קיבלת את אחד של... לא זכינו ב-25 שקל, נעשה עוד אחד. יצא משלות. יש לנו את הבת. יעלום. יעלום. עוד אחד? לא. לא, ניצחנו ב-100 שקל. אוקיי, תורי. מה יהיה להם קשה לשים עוד יעלום אחד? מה? אני אעשה בורסה, אני שונא, לא אוהב בורסה כל כך, אבל שער המחירה, אני מוכר את זה, אני צריך שזה יהיה יותר גדול מהקנייה, שזה לא. זה צריך להיות יותר גדול מזה, לא. לא. זה... כמה זה? 23. 23,000. וזה 23,100. 23,100. וזה 440, וזה... ניצחנו באחד. כן? אופציה, שזה אומר, נראה לי, או 10 שקל, או כרטיס של 10 שקל. אז בעיקרון זה 10 שקל. אוקיי. אוקיי, אז ניצחנו עוד 10 שקל. יותר טוב ממני. כן. אוקיי, הקלף. אני לא יודעת איפה אני מגרדת. כן, אז את... אני צריכה 4? לא, 4 ומלך. 4 ומלך, יאללה, בוא נראה. וואי, לא יודעת, לא, הכרטיס הזה קשה. מלך! ניצחתי? כן. יש! 3, אוקיי, לא ניצחתי בזה. 8, זהו, נכון? נראה לי יש 3, כן. 20! אוקיי, תעשי עוד אחד, נשאר לי רק קצת. טוב, יש לי עוד אחד. את צריכה שיהיה לך ניצחון גדול לפני שאני אעשה עוד פעם. יש להם 19. אוי, זה בסה. למה זה בסה? את חושבת שאני יכולה לקבל 20? כן, אני אקבל בלאק ג'אק. 18? 15? 18? 18. טוב, עד אחד שלא נצח, תמשיכי לגרד עד שתנצחי. אני לא אנצח, אני אמשיך... 0-0-7! אוקיי. היינו צריכים לקנות עוד הרבה של 0-0-7, שכחתי שכל המשחקים הם שונים, אז קנינו רק אחד, אבל... זה כמו... אני צריכה גם 3 אותו דבר? כן, זה כמו סלאץ, כן. אוקיי, אופנוע, אופנוע ומטוס, לא ניצחנו ב-100. משקפת זהב וזהב, לא. מצלמה סמארטפון ושעון משקפה, אני פשוט לא נצח. איך תמשיכי לגרד. מפתח, מטוס. תראו בכמה כסף, לא ניצח נאו. תמשיכי, את חייבת לנצח, אחד מהם חייבים לנצח. קזינו ינצח. כבר ניצחת בקזינו, אבל תנצחי עוד פעם. אוקיי, איפה זה, בוא נראה, איפה זה נחת? ב-31. עוד פעם? ברור. עוד 31 שנים לא נצח. בוא נראה, לא ניצחתי פעם שעברה. ניצחת ב-31, כן. 27, 33, 20, אבל אני רק החזרתי כסף. 19, 22, 28. 3,
8:30 9 ולא ניצחתי. אוקיי, תמשיכי, את חייבת לנצח. יש לי 3 כרטיסים, יש לי עוד 3, אז תמשיכי. את בנק מנהטן. את צריכה שזה יהיה יותר גדול מאחד מאלה. שזה? כן. אוקיי, אז יש לי פה, מה? 9,640? כן. אז רואה שזה יהיה יותר גדול, שאחד מאלה יהיה יותר גדול? שזה יהיה יותר מאחד מאלה. זה כבר יותר גדול מזה. אז ניצחת בזה? ב-15. כן, ומה עוד? אוקיי, נחמד. וכמה כרטיס על ה-20? 20, כן. פה הם ניצחו, לא ניצחנו כאן. 9,900, לא. 9,510, לא. ואחרון חביב. זה כן. מה כן? עברת את זה. 510 זה לא יותר מ-9,640. זה צריך להיות יותר גדול מזה. נכון, אוקיי. וואו, אז ניצחתי ב... עוד 15. אז כרגע 30. 30, תבדקי את הבונוס. אם יהיה סמל של... של... דולר, את קפלת. יש לי יורו. לא. אז ניצחתי ב-30. ניצחתי ב-30, אוקיי. בסדר, לפחות ניצחתי במשהו. תורי, אני אעשה עכשיו מונטה קרלו. עוד אחד. אוקיי. למה יש שם ביצים? ביצים? למה הם ביצים? כאילו הם כאילו... לא יודעת למה, זה נראה לי כמו הביצים ה... 3. אוקיי. איזה שכזה... מחומים האלה. אוקיי, 3. אוקיי, 3. 88? 88, לא. 60? 60, לא. 4? כן. 41? לא. 48? כן. אוקיי, עוד אחד. וואו! 46? כן! וואי, לא נכון! וכמה נצחת? 36? 18? ניצחת כבר. 23, אבל אם אני קיבל 4 זה 50, ואם זה 5 זה 300, ואם זה 7, ואם זה 7 זה 300 אלף. אוקיי, קיבלת 30 כרגע. 30, כן. בוא נמשיך, בוא נראה אם אפשר לנצח בעוד משחקים אחרי שאתה מנצח במשחק אחד. אף פעם לא ראיתי שאפשר לנצח בשתי משחקים ברצף, אבל בוא נראה. 7, 6, 9, 4, 11, לא, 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 12, 2, לא. קוביות. קוביות? הקוביות זה המשחק שאף פעם לא ניצחתי בו. לא, 2 ו-3. ובלאק צ'אק 18, אי אפשר לעבור ל-18, אף פעם לא רואים 19. 20? מה? כן. מה? כן. מה? כן. מה? ושתיים, וארבע. 24. ניצחת בכמה? 50. איזה יופי. אומייגאד, באמת זה היום המזל שלי. אם הכרטיס הזה לא מנצח בכמה אלפי שקלים, אז אתה ניצחת בגדול. איך הקאש עובד? בעיקרון אותו דבר כמו כל הכרטיסים שהמחירה צריך להיות יותר גדול מהקנייה. אוקיי, אז... מחירה? מחירה, מחיר קנייה. 6 זה לא אותו גודל מ-9. 4,000... 3,915, לא. 45, 81. לא, ו... נראה, נגמר לך האנרגיה. היית, התחלת את זה... איפה אנחנו? התחלת את זה בכיף. לא, כי אני לא מנצחת. אני... את רוצה... לא ניצחנו, ו... את רוצה שאני אביא לך אחד מהכרטיסים? לא, כי יש לי אחד אחר כוחה. לא, אני אעשה אחד כזה, ואז בסוף נחלוק את המזלות. כן. אוקיי, יאללה. כי זה לא פייר שאני מקבל את כל המזלות. ואתה תקבל את המזלות שיש להם כזה. כן, בלאק צ'ק, אני רוצה לנצח בבלאק צ'ק, יש להם 20. וואו. בוא נראה אם אפשר לקבל בלאק צ'ק. 14. 10 ואס, סתם לא. זה נראה כמו אס. 18. אס ו... 8. 19. אוקיי, אז גם אני נצחתי פה. זה אחד האחרון שלי, זה כרטיס של 50 שקל, כל שאר הכרטיסים שלו 50, לא ניצחתי. אס פרס, כל מה שצריך זה אס. אוקיי, וופס. אס פרס, יאללה. נעשה את זה ברנדומלי. יש לך אס ויש לך פרס. ארבע זה לא נראה, זה נראה כמו אס, ארבע זה נראה כמו אס. לא. מלכה, 9, 5, 7. הבאתי לך, את לקחת את כל הכרטיסים שלך 50, וכל הכרטיסים של 50 הפסידו. אז מה זה אומר, לא לקחת כרטיסים של 50? 9, לא נראה לי אפילו כרטיס אחד של 50. סופר אד ניצח. מלך, 7, 6, 7, מלכה, זה אומר שזה כרטיס מפסיד. ברור שזה כרטיס מפסיד. לא מנצחים. איך אני לקחתי את כל המפסידים? אוקיי, בוא נחלוק את כל המזלות האלה. כן. כן? יאללה. אוקיי.
נעשה אחד אחד. אני אתחיל עם מטלה. שיש לנו פה הקרב, בתולה, דגים, אריה. לא ניצחתי ב5 שקלים. מה זה שם למעלה? אריה. אריה. אוקיי. תוכה. אז אני אעשה תאומים. קשת, גדי, תאומים, דלי, קשת וקשת. איך שהוא אני קיבלתי את המנצח ב5 שקלים. אוקיי, הבא. אוקיי, יש לי פה עקרב, מאוזניים, בתולה, סרטן, בתולה, זה כרטיס לא מנצח, ועקרב. לא ניצחתי ב10 שקלים. אוקיי, בוא נעבור למאזניים. שור, עקרב, שור, סרטן, מאזניים, בתולה, לא ניצחתי ב30. כן, ככה זה מרגיש אשר. כן. טוב, פה עקרב, בוא נראה. קשת, גדי, גדי, עקרב. בתולה, קשת, לא ניצחתי ב20. ודלי, אני תמיד מנצח בדלי, שאני מגרד אותם. גדי, מאזניים, גדי, דלי. שברתי את זה. אוקיי, לא ראיתם את זה. דגים, יאללה. אולי זה יהיה הזהב הזה שאין אצלך. בואו נראה. יש לנו פה תאומים, תאומים. טון, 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 טון. דגים. אריה. תאומים, ראיתי. תאומים! לא תאומים! הכבלת. באמת? ושזה יהיה 100, שיהיה 100 שם למטה. תעשי, לאט. כסף. ניצרתי לעשות, 10 שקלים. אוקיי, יש לי פה... איזה יופי. יש לי פה אריה. קשת, מאזניים. מאזניים, מאזניים. אוקיי, יש לי מאזניים, עוד אחד של 5. ותורך, האחרון. אוקיי. האחרון, אני חושבת שכתוב שם מזל גדול, אז אולי יהיה לי מזל גדול. לא שלא היה כתוב בכל השאר. דלי! קשת! דלי! יאללה, עוד אחד. גדי. וואי, הם דומים. סרטן ו... גדי? גדי, גדי. דלי, דלי. לא ניצחתי ב-25 אלף. יום אחד, יום אחד. איזה מגיעים זה היה, הייתי מנצחת דווקא בזה. רק אני רוצה 1,000 פה, אני רוצה שיהיה 1,000, שנחזיר את כל הכסף ועוד בונוס. קשת, אריה, סרטן, סרטן. לא ניצחנו ב-100, זה היה גם טוב. אוקיי. לא ניצחנו ב-100. אם היינו מצחים. זאת אומרת שסך הכל, בוא נספר את הכרטיסים המנצחים. אני בקושי ניצחתי. תספרי את שלך, אני אספור את שלי, ייקח לך שנייה. אני אתחיל. 95, אני זכיתי בסך הכל 95 שקלים. 550, כן, 550, עכשיו אני חייב לספור עוד פעם, אבל ניצחתי, אז בוא נספור הכל. 655 מתוך? 1,000. אז הפסדנו ב... הרבה כסף, חברים, הפסדנו בהרבה כסף. 345. 345, עשית, קל כאילו, טוב כאילו. היינו יכולים לזכות, להפסיד ב-1,000, ובאמת לא הפסדנו ב-1,000, הפסדנו ב-345. אני לא יודע איך לגמור סרטונים כאלה. אל תשכחו לעשות! אל תעשו סאבסקרייב, כי שאני לא חייב לעשות סרטון ענק כשאני אגיע לעוד סאבסקרייברים, כן. אני רוצה להישאר בכמות הסאבסקרייבים שיש לי. זה מספיק... אל תקשיבו לו, תעשו סאבסקרייב! מספיק לי 1,000, ו... אני רוצה שתגידו לי רעיונות אחרים לעשות במקום כרטיסי גירות. מה? זה בסדר. או מעכשיו אני עושה סרטונים קטנים יותר, של 1 או 2. אין לנו כסף. אין לי, אני לא עושה יותר סרטונים ענקיים. עד ל-100,000 סאבסקרייברים, בסדר? אוקיי. תעשו לייק, תעשו דיסלייק אם לא אהבתם, תעשו לייק אם כן אהבתם, תשאירו לי תגובה. עם צעקה, תפסיק לגרד כרטיסי גירוד, אבל מה שאתם יודעים, לא לעשות את זה בעצמכם, ואם צוויתם עד לסוף, עוד שפשוט דילגתם עד הסוף, לא יודע מה להגיד לכם. לכו, תעשו ספורט, ביי!